את הצליפה הזאת, אני לא הייתי בטוחה, זה היה לי, ישב לי על המודל של המחשב, אני חושבת שיהיו שתיים הצליפה, הקו הזה, הפס הלבן, היה לי אותו במודל, מודל בקנה מידה וזה, ולא הייתי משוכנעת לגמרי בביקום שלו. וידעתי שאני רוצה, כמו שהגביעות במוזיאון תל אביב היו תלויות על קו, הם היו כמו כביסה על חבל. הם היו תלויים על הראש. אני חושבת דרך אגב שההיפוך הזה של הרוכבים כל כך מצא חן בעיניי, כי זה כבר מתכתב עם ה... אני לא יודעת מה הם צריכים להיות אצלי הפוכים. גם הגביעות הם בהקצרה מורמת. זה המנטני הזה שמורם לככה. אלה עיניים עצומות? לא, לא, לא. לא, לא, אין פה שום דבר בעיניים עצומות. אנשים נכנסים פנימה, הם יודעים איזה טכנולוגיה הפעלת, איפה? את מספרת להם? רק עכשיו פתחנו. לא, אנשים יושבים פה, זה רגע מאוד מיוחד, וזה הרגע האינטימי ששואלים אותך שאלות וכולי, אני שואלת... אני חושבת שרואים שזה רק ישרים וזה רק עקומות. אני מקווה. זאת אומרת, אפשר מצידי... אני שואלת איך... לא, לא הוספנו שום דף הסבר. אם יש הנחיות לצופה, כי אני למשל חשבתי שזה עיניים עצומות. לא, אלה לא. עוד פעם, אמרתי, גם חורנית, אין אידאה כזאת של לצייר בעיניים עצומות, זה רק... זה סוג של, זה מין פנטזיה כזאת של שליטה, אם אני עושה את זה... אז זה טוב מאוד בתשובה לאוטומטיזם, כי זה כאילו טכניקה מובהקת של אוטומטיזם, לצייר בעיניים עצומות, לתת לתת מודע לעלות, ופה זה בדיוק ההפך. אבל זה לא... זה לנסות להגיע לשליטה כזאת שאפילו עיניים עצומות... לא מורידות. לא, עדיין מאפשרות להביא... למטרה, למרות שזה יוצר בעצם דבר אחר. כן, הרבה פעמים... זה המקום של ההפתעה בכל זאת. אולי זה כמו סרטן שלא מצטט בעל פה, בשביל שהוא יעלה על הבמה, ויהיה עוד משהו שהוא רק קורה בזמן אמת, אבל הוא יבוא מאוד משוכלל לבטא. המובן הזה של חזרה. יש... אני חושבת שהשאלה הזאת של החזרה, במובן של rehearsal, ולא רק במובן של repetition. יש מאמר נורא יפה שכתב בחור בשם יונתן סואן לקטלוג של התערוכה במוזיאון, אני מזמינה אתכם לקרוא אותו, זה השאלה שהוא עוסק שם. באמת שני המודלים, שתי מחשבות שהוא מפתח שם, הוא עושה את זה יותר טוב ממני, אני לא יודעת לדבר על זה כל כך יפה. בדיוק על שני המושגים האלה, גם של חזרה כמו שאת דיברת, חזרה תיאטרלית, וגם חזרה במובן של פעולה חוזרת, האוטומטיזם, בין שני הדברים האלה. אבל לא, אין, לא כתב לחיות. איך אפשר לא לקשור את העבודה שלך לאומנות של... העניין הוא שהמופע הזה של התיאטרון קשור באיזו אידאה של וירטואוזיות. אני לא חושבת שזה בכלל מפעיל אותי. מה הפינובר שעובדת? אבל העניין במופע שיש לו גם רגע קריטי, כן? כן, יש לו. יש לו רגע קריטי. כן, זה נכון. את יכולה לעשות המון הכנות, אבל עד יש רגע קריטי. כן. ואני חושבת שאני חווה את העבודה שלך כמו מחול נפלא. תודה. כן, וזה חוויה, זה מופע. לא כל כך חשוב לי אפילו. כי זה עובד, כן? זה עובד. זה עובד ב-360 מעלות, במובן הזה זה מחול שמקיף אותך, ומלא תנועה. אני אוהבת לחשוב על אמנות באמת כמו על אבקנים, ככה, פזרים ברוח. טוב, האבקנים עושים, והם מתחילים גידול של עוד משהו. אז זה ה... יש משפט נהדר של וולש סטיבנס. שהוא אומר, הוא קובל על המעשה האמנותי, הוא אומר, it is posed and it is posed, but in nature it merely grows. תמיד תודה רבה.
תודה. מתי התחלתם? איזה חיפן שאיחרנו? הייתה נסיעה קשה. התחלתם בחמש וחצי פינק? היה קודם צוות שסריט, אז אני שלוש כבר מטרטרים אותי פה. משלוש את מחזיקה? את מדברת איתם? כן, היה... זה הכי יפה שזה תעלי אחרי אחרי שיהיה... וואו. היי. אין. Out. In.